אתה מוכן? ערב טוב אשדוד. אין דבר שמשמח אותי יותר בחיים לבוא למקום כזה, לראות כל כך הרבה צעירים בהתחזקות, זה מעין עולם הבא. ממש מעין עולם הבא. כשאני הייתי בגילכם, מי התחזק? לא היה מניין בכל הארץ של צעירים שמתחזקים. כלום לא היה. שום דבר. מי ידע מה זה להתחזק בגיל 18, 20, 22? מהפכה בכל העולם. כל ארץ וארץ מתקיימים דברי הנביא, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים כי לשמוע את דבר השם. שבחו נתן מין כזה זבנג לעולם, תתעוררו לפני הסוף. החפץ חיים מביא משל, אומר, מה יהיה בימות משיח? הוא היה לפני 100 שנה, הוא כבר סבר שהמשיח אותו צריך להגיע, אז, לפני 100 שנה. וחפץ חיים אמר, זה משל דומה לבעל מקולת. בעל מקולת, אתם יודעים איך זה בארץ, איציק תרשום. משה, תרשום, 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 אין מקום בפנקס כבר, רושמי, רושמי. אבל הבעל המקולת הוא בעל חסד, מעלים עין, אלמנה, גרושה, קשה, 4 ילדים, טוב, איכשהו מושך. יום אחד הוא מתחיל אישית לוחצת, כל היום טלפון עם הוא ואשתו, נו, מה עם הכסף? יש לכם פה 2,000 שקלים, יש לכם 3,000, מה קורה? נבוא, טוב, עוד שנתיים נביא משהו. לא, לא, תביאו את הכל. לאט לאט, אין לאט לאט, אני רוצה את כל הכסף מחר. אז הקליינטים משתגעים, מה קרה לבעל המכולת? 10 שנים נהג בנו ביד חופשית, ועכשיו התחיל ללחוץ, מה הולך פה? אז שמביאים את הכסף, אומרים לו, תגיד, למה אתה כל כך פתאום נכנסת ללחץ? אומר, אני סוגר את החנות בעוד 30 יום. אין זמן, עכשיו אני גופה חובות. הקדוש ברוך הוא עומד לסגור כאן את העניינים, מתחילה הגאולה, העולם ירעש ויגעש, גוג ומגוג, בלגן. תקראו בנביא זכריה מה הולך להיות בעולם. תתעלפו רק מלקרוא. תדמיינו רגע 5 מיליארד הרוגים ב10 דקות. העולם יוכל להתאושש כזה דבר? אנחנו מקווים שהנבואה הזאת שבזכריה, הקדוש ברוך הוא ימתן אותה, כי הנבואות הרעות לא חייבות להתקיים. נבואה טובה חייבת להתקיים. יצא מפי הנביא, יצא מפי השם, מה שלא יהיה, לא תתבטא לעולם. ככה בודקים אם נביא הוא נביא אמת או נביא שקר. אם נביא בא ואמר נבואה טובה, לא אומרים לו, כמו שהרמב״ם כותב, לא אומרים לו, תן סימן, תעוף לנו באוויר, תעיף את העצים באוויר, תעשה הוקוס פוקוס, תוכיח שאתה נביא. לא, למה? החרטומים המצרים, השפלים, הטמאים, עובדי עבודה זרה, ילדים קטנים, לקחו מקלות, זרקו על הרצפה, נהפך לנחש. אתם מכירים רב בעולם היום, רב. עזוב את החרטומים הטמאים. רב צדיק, מה שנקרא בבא אמיתי. שיקח מקל, יזרוק על הרצפה ויהפך לנחש, ככה קוברה מרים את הראש. מכירים מישהו כזה? זה כתוב בתורה, זה לא סיפורי עלי בבא. מה שכתוב בתורה, אמרנו, אין על זה עכשיו עוררין, היה, לא היה, מישהו ממציא סיפור על הרבה שלו, אנשים אוהבים להוסיף מלח ופלפל לסיפורים, ליפות אותם, איזה צ'יזבטי מספרים עליי, אני מסתכל על עצמי לפעמים באינטרנט, איזה סיפורים אנשים ממציאים עליי, הפכו אותי לרבי שמעון בר יוחאי, אני צוחק לעצמי על זה שטויות. אבל זה העולם, אנשים אוהבים ליפות את הסיפורים. בוא במייסס. אבל מה שכתוב בתורה, חלילה, מי שמערער באות אחת מהתורה, צריך סמינר. אז בתורה כתוב שהמצרים לקחו מקלות והפכו אותם לנחש, נגמר הסיפור. מפה רואים שזה שאתה מסוגל לעשות כשפים או קסמים, או קרא לזה איך שאתה רוצה, זה לא הופך אותך לאדם גדול, להפך. זה ראיה שאתה האדם הכי טמא בעולם. הכי טמא. אתם יודעים, בהודו, אני למדתי פעם איזה חברותה עם איזה בעל תשובה, היום הוא רב
בירושלים, בביתר, הרבה שנים לא היינו בקשר, אבל הוא היה בזמנו, בעברו, בהודו. הוא סיפר לי שבהודו הוא ראה במו עיניו איזה מקשף אחד, מאכיל פסל יוגורט. פסל, חתיכת ברזל. לוקח ככה את הכוס עם כפית, לוקח יוגורט, מכניס את זה לפה של הפסל, הכפית מתרוקנת. לא יודע, הוא שם בפנים איזה קשית, עם לחץ אוויר, אי אפשר לדעת היום. הוא אומר, אבל אנשים עומדים ככה עמומים, באים שמים לו כסף בדבים. קסמים, קשפים. ומי זה ההודי הזה? שעה לפני שהוא בא עם הפסל שלו, מה הוא עשה? אכל קורנפלקס בשתן של פרה. הם אוכלים את השתן של הפרות. רבים על זה מכות. רבים על זה מכות. אני, יש לי איזה אחד, הודי, סטודנט, מבומבי. בחור בן 22, בחור חריף, פיקח, שלו שכן, גוי. שמע, באינטרנט, מי שמדבר אנגלית, יש לו יתרון גדול. למה? כל העולם רואה אותו. מי שרק מדבר עברית, רק בארץ רואים אותו, וקצת ישראלים בעולם, זהו. מי שיודע אנגלית, מיד הוא פי 100 יש לו יותר צופים. אוטומטית, על אותו חומר. הוא חשוף בכל העולם, אז יש גם הרבה גויים ששומעים, רוצים להתגייר. הוא אחד מהם, גילה אותי באינטרנט. הוא חי בתוך בית עם אבא שלו ואח שלו, שהם משתחווים יום יום לפרה, מכניסים פרה לתוך הבית, שיהיה ברכה בבית. והוא כבר חרדי לכל דבר, עוד לפני שהתגייר. הוא צריך לבוא לניו יורק להתגייר. הוא כבר שנתיים שומר קהלה כבחמורה, נהיה תלמיד חכם. יודע כל פרק בשולחן ערוך. גר, הוא אומר לי, אם תראה לי, הוא שולח לי תמונות משמה, אנשים עושים. כל מה שחשבנו שידענו, אנחנו עוד חולמים. עץ ענק, שמים עליו כל מיני דברים, משתחלים לעץ. כל פעם שאני מדבר על עבודה זרה, מיד למחרת הוא שולח לי הוכחות. הנה מה שדיברת מהתורה, הנה מה שזה, תראה מה עושים. הוא אומר, זה מקום ארור ההודו הזאת. לא סתם, ההבדל בין הודי ליהודי זה היהוד. אם אתה יהודי, יש בך את הקדוש ברוך הוא בלב, אתה יהודי. יצא הקדוש ברוך הוא, נהיית הודי, הכי גרוע שבעולם. הכי גרוע. שנה לא מתרחצים, שנה. אסור להתרחץ. חום, לחות, נורא והיום. יום אחד בשנה הולכים לאיזה נהר כולם, כל עובדי אלילים. כשאתה רואה את זה, אתה אומר, איזה מזל, אני יהודי. לא חבל, אני מבזבז את היהדות שלי על שטויות. כדורגל, ביתר, דיסקוטק, חוף הים. אז בשביל מה הרווחתי שאני את יהודי? חוף הים גם להודי יש. כדורגל גם ההודי יש לו. אופנוע, עניינים, חוניות, זה גם להודים יש. מה שלנו יש, אין לאף אחד. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלו עשו הגויים ועקוץ בם. פירוש, שלא תעיזו להיות כמו גויים, שלא תתלבשו כמותם, שלא תסדרו את השערות כמותם, אל תעשו קרחות כמותם, אל תשימו לי עגילים ונזמים ובגדים כמו שהם מתלבשים, ושלא תתנהגו כמותם, את העבירות שהם עושים וכו'. למה? כי את כל התועבות, מה זה תועבה? מלשון דבר מתועב. אין יותר גרוע מזה. תועב, הכוונה, השם בא לו להקים, להקים הם. את כל התועבות האלו עשו הגויים, מה זה ועקוץ בם? מלשון קץ. קץ, מה זה קץ? סוף, גמרתי איתם. ירדו לי מהעיניים. אל תזכיר לי את התמיעים הארורים האלה. לא רוצה להיזכר בהם אפילו. אל תזכיר לי אותם, תזהר לא להתלבש כמותם. אל תכיס אותי, אל תעשה לי קוקו וכל מיני קרחו, עזוב אותי, לא רוצה להיזכר בהם. עד כדי כך, פסוקים מפורשים. מה אתה מכיס את השם? יש אחד עשה זה, כזה חוט כאן, וכאן את האיש, אחד כל מיני קרבולות, אחד יש לו פה עגילים. אל תסתכלו אחד על השני. אני שולח בשיעורים מסרים סמויים לאנשים בקהל. אבל זה לא חוכמה עכשיו להסתכל.
מדבר על קמצן, מסתובבים כולם על אחד. מדבר על אחד לא כל כך נקי, מסתובבים על הג'ני. מה זה זה? תזרמו עם הקהל, עם המרצה. בקיצור כתוב, מי יודע מה ההבדל בעיני השם בין יהודי לגוי? זה פסוק מפורש, בטוח שמעתם אותו לפחות פעם אחת. אני אגיד לכם את הפסוק, תגידו לי אם הבנתם מה זה אומר. כתוב, הן גויים כמר מדלי וכשחק מאזניים נחשבו. מי הבין את המשפט הזה? מה זה הן גויים כמר מדלי? בואו אני אסביר לכם מה זה, תראו מה זה כבוד להיות יהודי. עכשיו בן אדם בזמנם לא היה ברזים כמו היום. היום הבן אדם הכי עני, הכי עני בארץ. מובטל 3 שנים, חי מפחי זבל. נותנים לו אנשים מסכנים, רחמים עליו, קח חתיכת לחם, קח איזה, אני יודע מה, קצת ירקות מהשוק, מהרצפה וזה. הכי עני שיכול להיות. הוא לא בית מעמידר, נזילות, מה שאתה רק רוצה. חי יותר טוב ממלך בתקופת הבן איש חי. כך עכשיו מלך לפני 100 שנה, איך שחיו בזמנו של הבן איש חי, עם עגלה וחמור וסוס ואיך שהיו החיים אז, לא היה חשמל, לא היה ברזים, לא היה שירותים, לא היה נייר טואלט, לא היה מחשבים, לא היה מכוניות, לא היה מזגנים, אי אפשר היה להתרחץ פעם בשבוע רק לברי מזל לכבוד שבת. תראו לפי ההלכות, תראו שאנשים רחצו את הידיים ואת הרגליים, לא היה להם עכשיו מקלחת להתרחץ כל הגוף, להביא קרשים, לחמם את המים, איפה תתרחץ? חיים היו גהני גהנום היו. מלך, מלך לפני 100 שנה, נו יש לו, בנו לו ארמון, יש לו משרתים, אין לו שירותים. 2 בלילה יש לו כאב בטן עכשיו. הוא צריך עכשיו ללכת בשדה, באים עכשיו המלך, הוא פוחד, ישדדו אותו, יחטפו אותו, אז צריך שומרי ראש מסביבך ככה. הולך ככה בשדה כמו איזה כלב, מביא עשבים, אין אור, מנורת נפט, קור, כלבים, שלגים, הרצפה כולה קרח, חיות, כל מיני קולות, בהם 2 בלילה בג'ונגל. מה אתה בוכה שאתה עני? אתה יותר טוב ממלך, רק מה, הכל בראש. הכל בראש, תקח את העני, תעביר אותו 100 שנה אחורה, הוא מלך של העולם. אומר, תראה איזה מסכנים כולם לעומתי, אני יש לי שירותים, יש לי חשמל, יש לי, אני יודע מה, טלפון, יש לי מכונית מצ'וקמקת, אפילו אוטובוס. מה אלה יש להם למלכים שלפני 100 שנה? כלום. חיים היו גהני גהנום, מה? אבל מה, כל מה שהאדם מורגל. אם אדם מורגל, אז הוא סובל. אם לא מורגל, לא סובל. כל הגוף מסתגל לכל מצב, רק מה, תלוי אם הרגילו אותך, אם פינקו אותך או לא. לכן בהלכה, אני, שהיה פעם עשיר, הוא קודם לעני שתמיד היה עני. עכשיו יש לך לעזור לאחד מהם. מי יותר סובל? העני שפעם היה עשיר, מבחינה נפשית הוא ממוטט. אז מה זה גויים כמה עמיד לי? עכשיו אדם הולך לבאר, דלה מים ככה עם החבל, ככה מים כמות רצינית, שם 2 דליים עם מקל, עולה את כל ההר, הבית שלו בראש ההר, ככה עולה סלע, סלע עם המים, דואג שהמים לא ינזלו עד שהוא יגיע, עד שישים את זה באמבט, עד שיחמם את המים, חצי יום עבודה בשביל מקלחת לשבת, חצי יום עבודה. עכשיו, גמר, נשארו לו עכשיו, הנה, שפך את כל המים באמבט, נשארו כמה טיפות בדלי, נכון? תמיד יש כמה טיפות שנשארות בדלי. מה יעשה? לקק את הדלי? זורק את זה, מחר עוד פעם לוקח את הדלי, הולך עוד פעם לנהר להביא מים. הכמה טיפות האלה שנדבקו בדלי, זה נקרא כמר מדלי. הוא אומר, הגויים בשבילי, כל 7.5 מיליארד גויים בעולם הזה, זה כמו הכמה טיפות שנדבקו בדלי, שזורקים אותם לפח. זה בשבילי, הם גויים כמר מדלי. וכשחק מאזניים נחשבו. עכשיו אדם הגיע שוק הכרמל, נכנס שם לאחד הבסטות,
אז הוא רוצה קילו עגבניות, אז שם 10 עגבניות על המשקל, שם משקולת של קילו. כמה גרם יש בקילו? 1,000 גרם. תעשו ניסיון, תיקחו את המשקולת הזו, שימו אותה על משקל אלקטרוני, אף פעם לא יהיה 1,000 גרם. 999, 998, 994. תמיד חסרים כמה גרם. למה? כי המשקולת שיצרו אותה, יש לה קודקודים למטה, פינות. במשך השנים, שמים, מורידים, שמים, כל פעם טיפה היא מתעגלת. אחרי 4 שנים, ירד איזה 5 גרם מהמשקולת. זה לא אותו דבר מה שהיה. התעגלו הפינות. אומר לך, כנוס ברכו הגויים, בשבילי הם שחק מוזניים. מה שהמשקולת במוזניים משחקת, טיפה ירד איזה פירור 2 לזבל, זה הם בשבילי, 7.5 מיליארד. ואתם היהודים זה המשקולת בשבילי. תראו איזה השוואה מדהימה. ומה עושה היהודי הגאון? כל החיים שלו עסוק בלחקות את הגויים. אולי אני אזכה להיות הזבל שנזרק לפח, אולי. אני לא רוצה להיות המשקולת, רוצה להיות הזבל. זה מה שכתוב, פסוקים מפורשים. ומה אתם חושבים, הגויים מכחישים את זה? מה אתם חושבים, כולם שונאים אותנו? הם קוראים את אותו תורה, את התורה הם קוראים. הערבי שהוא איש אמת, קורא עכשיו את התורה, איך לא יישרף לו הלב, תגידו לי. הוא קורא שם שקדוש ברוך הוא בא אומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. מה זה? אבל יש לו בן בכור ישמעאל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, ישמעאל בשבילי זה אוויר, כלום. לא נחשב בכלל, בנך אפילו. קח נא את בנך, יחידך, אשר אהבת, תזהר לו לאהוב את השני. והוא קורא את זה עכשיו מוחמד. סבא שלו קוראים לו ישמעיל. איפה בא השם הזה ישמעיל? מהתורה. הוא קורא כזה דבר, הוא משתגע. אתם יודעים, הערבים המציאו שקר בעולם, בדור הזה, שהיהודים שינו את התורה. אומרים, היהודים שקרנים, כדב. מה עושים? לקחו את התורה, היה באמת, אברהם אבינו הקריב את ישמעיל. אז הם שינו את זה ליצחק. מה אתם אומרים על הטענה הזאת? מה הייתם עונים למוחמד שהיה אומר לכם כזה דבר? שמעתם את הטענה הזאת פעם או לא? מה טענו? נו, יהודי צריך לדעת, דע מה תשיב. חייב לדעת להיות מוכן תמיד מה להשיב לכופרים ולאויבים. מה תשיב לערבי שבא אומר לך, אתם שיניתם את התורה? איך אתה בשנייה סותם את פיו אחת לתמיד? ושולח אותו בבושות אבל וחפוי ראש. איך? אתה אומר לו, תשמע אדון מוסטפה, תשמע טוב. יש בתורה, בעולם, מאות אלפי תורות. רק אתה בא בברוקלין לבתי כנסת של עשירים, כל בית כנסת מעל 100 ספרי תורה עומדים במרתף. אוספים אבק. יש היום בדור הזה מחלה. מחלה של היהודים. מהי המחלה? הכנסת ספר תורה. מחלה. השטן עובד על כולם בעיניים. בית כנסת שווה 20 מיליון דולר, מתפללים שם עשירי תבל, יש שם מספיק כסף להחזיר את כל עם ישראל בתשובה עם הכסף שלהם. מה יעשו כל אותם עשירים שלא מפעילים את המוח שלהם דקה בחודש? מה יעשו? יש להם עכשיו הזכרה לאבא, לסבא, לדוד, לא יודע מה. ישר מרביץ 50,000 דולר ספר תורה, 30,000 הספר, 20,000 כיסוי מכסף, עם אבנים, עם כתר, 50,000-60,000 דולר, מזמין מירושלים או מבני ברק, עושה מסיבה בעוד איזה 20,000-30,000 דולר, מביא תזמורת, משלם למשטרה, סוגרים חצי ברוקלין, 100,000 דולר שם. ומה יעשו בספר תורה הזה? לארון במרתף. פעם בשנה איזה טרחה, צריך להעלות אותו למעלה, שינשום אוויר. כאב ראש. סתם, הגבאים סובלים מזה. ואף רב לא פוצה פה. רבותיי, מספיק, מספיק. חנוקים כבר מספרי תורה. מספיק, אין מה לעשות בהם. מה, יש מצווה לכתוב ספר תורה ולחבור אותו בארון 70 שנה? מה צריך את זה? בכסף של הספרי תורה, 50,000 דולר, זה 150,000 דיסקים.
150 אלף דיסקים בישראל, זה מינימום 10,000 בעלי תשובה. בספר תורה אחד, תכפיל ב-100 בכל בית כנסת, כל עם ישראל יחזרו בתשובה. ומי שלא, כבר לא יחזור לעולם. לפחות עשינו, הגענו לכולם. מי שחזר, חזר. רק מהספרי תורה שקבורים במרתפים, אפשר להחזיר מאות אלפי יהודים. מאות אלפים. במה שקורה היום בעולם. להשקיע, לפרסם, להיכנס לטלוויזיה של הכופרים, לעשות פרסומות. תכלית החיים, טטטם, טטטם, וואו, חילונים, מעניין מה זה. לוחץ על האתר, נכנס, מתמכר, חוזר בתשובה, מה, איך זה עובד? מה הביא את כולכם לפה אם לא דיסקים ודרשות? מה? 99% מהבעלי תשובה שלי בעולם לא הכרתי אותם מעולם פנים בפנים. יותר מ-99%. הכל אני מקבל מכתבים ואימיילים, אני כך ואני זה, ואני שמעתי את הדיסק שלך פה, ואני הייתי בפיצה וראיתי דיסק על הפח זה, ולקחתי אותו, נסתי אותו בזה, ונהפכו לי כל החיים, ואני לא יודע מה זה. ואז פתאום יום אחד אני פוגש את הבן אדם, הוא בא אליי כאילו אנחנו גדלנו ביחד. מה נשמע אחי? שלום, השבוחה. אתה לא זוכר אותי? דיברת לך לפני 3 שנים, שכתבתי לך אימייל. בסדר, ככה זה עובד, מה? דיסקים עושים את העבודה. אם לא היה כזה דבר דיסקים, לא היה היום רבע מבעלי התשובה שיש בארץ. רבע לא היה. כל המהפכה של העולם ב-20 שנה האחרונות זה דיסקים. והיום יש לזה גם פייסבוק ואינטרנט ויוטיוב, זה כמובן מוסיף, כן? הכל זה התקשורת. אתה משתמש בתקשורת התמאה לעשות דברים טובים, זה נהפך מתעמל את האור. אתה מחסיר אנשים לתשובה, איך זה יכול להיות רע? שומעים? אז בן אדם כל החיים שלו עסוק בלחקות גויים. עכשיו הוא אומר, אני עשיתי אותך יהודי ואתה מתעקש להיות גוי, אז מה תגיד לו אותו מוסטפה שאומר לך ששינינו את התורה? תגיד לו, יש מאות אלפי ספרי תורה בעולם. אתה ראית אי פעם באחד הדורות גרסה אחת שכתוב שם ישמעאל? הרי לא היה חשמל, לא היה טלפונים, לא היה דואר, לא היה תקשורת, לא היה דרך לתקשר. יהודי בתימן, יהודי ברוסיה, יהודי בסוריה, בפרס, בארץ ישראל. אין ביניהם שום קשר. בכלל לא יודע שהוא קיים. כך עכשיו לפני 100 שנה תימני מצנה, ותביא יהודי פולני מפולין, תפגיש אותם ביחד ותנסה לשכנע אותם שכל אחד שהשני יהודי. נראה אותך מצליח. פולני יגיד, זה יהודי? מה פתאום? איך זה יכול להיות? מה, תראה אותי, תראה אותו, איך אנחנו בכלל לא אותה משפחה. תגיד לתימני, זה יהודי? יגיד, השתגעת הזה? זה לא ייתכן שזה יהודי. פתאום יפתחו את התורה, בראשית ברא אלוקים ושמיים, יפתחו את המזוזה, שמע ישראל, יפתחו תפילין, אותו דבר, כשרות, שחיטה, וואלה יהודי, אותו דבר, פלא פלאים, זה מה שקרה פה בארץ, בראשית המאה הקודמת. אז עכשיו, אם הייתה גרסה אחת בעולם שהיה כתוב שם ישמעאל, מהדורות הקודמים, אז לפחות היה צד להבין מאיפה הם באו עם השטות הזאת. אבל מעולם לא היה כזה דבר. ולא לשכוח, אם הייתה כזו גרסה, אי אפשר היה להעלים אותה מהעולם. כי אנשים מעתיקים, אחד מהשני, זה היה מתפרסם לאלפים של גרסאות. פתאום היית בא לפולין, פותח ספר תורה, ויקח אברהם את ישמעאל להר המוריה. וואי. אתה בא למקום אחר, לאיזה מדינה, וואלה, באמת זה היה ישמעאל, תראה, כתוב פה. מהעולם לא היה כזה דבר. איך כל היהודים ידעו בעולם לשנות באותו יום? עכשיו היו כבר ספרי תורה בכל העולם. מה, יום אחד פתאום כל היהודים קמו, קיבלו נבואה משמיים. איציק, משה, יוסי, קחו היום את הספרי תורה, תמחקו יצחק, ישמעאל, תחליפו ליצחק. איזה שטות. טענה מפגרת של אנשים לא בדיוק חכמים. אבל מה, שהעולם שונא יהודים, לא משנה איזה טענה תביא לו, אוכלים הכל. העיקר שזה נגד היהודים, העיקר. אנחנו עכשיו חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. אנשים באים, שרים, חטאנו לפניך, שירים, ניגונים. טוב שלא מביאים כלי נגינה גם. טוב שגם לא רוקדים. המטרה של הסליחות זה שאדם יבוא למצב, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. באנו לשבור את הלב. אני, מה זה אני? לאו דווקא אני בכסף. אני הכוונה נפש ענייה, נמוכה.
ענווה, שאדם מרגיש מה אני, מה חיי, כמו שכותב רבנו ניסים בוידוי הגדול שתשמעו אותו ביום כיפור, שקוראים אותו כל שנה. אם אבוא לפרט את חטאיי, הזמן יכלה והמה לא יכלו. אם אני עכשיו אתחיל לכתוב לכם רשימה של כל החטאים שלי, אומר רבנו ניסים, שמעולם לא עשה חטא אחד בימיו. שומעים? חטא אחד בימיו לא עשה. מה הוא כותב בוידוי? אם אבוא לפרט את חטאיי, הזמן יכלה, כדור הארץ ייגמר, והרשימה עוד תלך. ואנחנו, בעוונותינו הרבים, שעושים לפחות כל שעה כמה עוונות, במקרה הטוב, אם לא כל דקה. ואם אתם מערערים על מה שאני אומר, תרימו את היד ואני אוכיח לכם שכל דקה אנחנו חוטאים. כל דקה. כל דקה. אין דקה ביום שאתה לא חוטא. אם זה בשירותים, אם זה במיטה, אם זה בהליכה, אם זה בדיבור, אם זה בלבוש, אם זה בתספורת, אם זה במחשבות, אם זה בבוז, אם זה בגאווה, אם זה בעצלות, אם זה בקמצנות, אם זה בחוסר רחמים. אני אשאל אתכם שאלה. הנה, בן אדם שלחו לו מכתב בדואר. פותח את המכתב. רחמנות, יהודים רחמנים, אני אלמנה עם 9 ילדים, בעלי נלקח לשמיים, קשה לי, אנא רחמנים. עכשיו הוא יודע, היהודי הזה, מה אני אעזור לה? אני בעצמי תפרן, חי מדמי אבטלה. איך אני עכשיו אשלח לה? מה, אני אשלח לה שקל? מה? לוקח את המכתב, זורק בפח. מצווה או עבירה? לכאורה, לא זה ולא זה. מצווה אני לא יכול לעשות. עבירה, איזה עבירה יש פה? אני אנוס, נכון? לא יכול, אין לי חובות. מה, בעל חובות אסור לו לתת צדקות. צריך לשלם את החובות קודם. מה אתה גיבור על כסף של אחרים? בן אדם יושב בוכה 10 שנים בבית שישלם לו את החוב, והוא קונה עליות בבית הכנסת. מה זה זה? מצווה הבאה בעבירה, זה לא מצווה. אלא מה? צריכים להסתכל במכתב ולקחת, לקרוא כמה פרקי תהילים של האלמנה הזאת. כל ישראל ערבים זה לזה, חביבי. יהודי בצער, לא יכול להיות שאתה תחשב תשב ותאכל איזה חתכת עוף. לא יכול להיות כזה דבר. עבירה, בטח עבירה. לא סתם עבירה. כתוב נושא בעול עם חברו, כשבחור רוצה שכל יהודי, יהודי עכשיו מרים משהו על הגב, מיד כולם רצים לעזור לו. יהודי תקוע בכביש, אתה רואה עכשיו איזה אחד עם כיפה, מה זה משנה, חסיד, ליטאי, תימני, ספרדי, מה זה משנה מי? יש יהודי עכשיו תקוע ברחוב, איך אתה ממשיך לנסוע? אין לך עבירה יותר גדולה מזאת. שהוא נוסע עכשיו, רואה איזה אחד תקוע, אני יודע, הרדיאטור שלו מוציא ידים, או שהבטריה לא נדלקת. או שהוא עכשיו רואה מישהו בסופרמרקט מנסה להניע, עושה את עצמו לא רואה. על אלה הדברים האלה בדיוק התורה דיברה. וקיצור, איך שלא תסתכל, כל רגע יש משהו. כל רגע. כל רגע. אז הקדוש ברוך הוא אומר, חביבי, חודש אלול, דירשו השם ביותו קרוב. אני מבין שאתה לא מלך כל השנה. אבל עכשיו זה הזמן להתעורר, מה? להתחזק בירת שמיים. כתוב בתורה, כי מה השם אלוקיך שואל מימך? כי אם, מה זה כי אם? מיעוט, רק משהו אחד, אחד, רק דבר אחד. כי אם להירא את השם, רק שתהיה לך ירת שמיים, זהו. לא אמרת כלום. זה כמו אחד שבא אומר לאבא שלו, אבא, מה אני כבר מבקש ממך? רק דבר אחד קטנטן, מה? 20 מיליון דולר לפתוח עסק. אבא שלו פועל בניין. מה, בני, 20 מיליון דולר? זה מה שאתה רוצה? אולי 50 גם, 70? מה ביקשתי, אבא? אני עכשיו הייתי באמריקה. התקשר אליי איזה אחד. הוא אומר לי, כבוד הרב, תשמע, הבן שלי מקשיב לך, הוא מרר לי את החיים, אני צריך להפגיש אותך. ואותו ואני ביחד כדי ללבן איזה סוגיה. אמרתי לו, מה הבעיה? טלפון. אומר לי, תראה, הוא כבר שנה לא עובד. הוא היה בישיבה, גמר עם הישיבה, הלך, ניסה לעבוד בזה עבודה, עבד בתכשיטים, לא יודע מה, פתאום עזב את העבודה, לא עושה שום דבר. חי בדמיונות, התחיל לפתח אשליות. חושב שהוא מיליונר, חושב שאבא שלו מיליונר, כל רגע זורק מילים. אני צריך מישהו שינחית אותו.
מהדמיונות שלו. בלי הוא לא שומע, אולי אתה תנחית אותו. מה אתה מחייך? גם אתה חי בדמיונות? כן, או שהוא נחת כבר. נחת, ברוך השם. זהר לא להמריא. בקיצור, אני בא פוגש את הילד הזה, מתוק מדבש. מכירים את הילדים הצדיקים האלה, בן 21, 22, רזה כזה, חמוד, צדיק, אוהב תורה וזה. אבל מה? מסכן, מדומיין. מדברים, פתאום אומר לאבא שלו, לא נכון, למה אתה משקר? אתה מיליונר, תגיד את האמת. המסכן האבא, גם האמא הייתה בעזרת, אתה מיליונר. והתחיל לבכות, האבא שלו אומר, אני אפילו אין לי בית משלי, באיזה מין מיליונר אני? אני משלם שכר דירה, אבא. בקושי קניתי לו אוטו לעזור לו בעבודה וזה. לא נכון, לא נכון, יש לך כסף. אתה תקנה סחורה ואני אמכור. חי בדמיונות. המחקר שלך הוא לא אוהב אנשים דומיינים, או אדם צריך להיות עם שני רגליים על הרצפה, לא חי בדמיונות. אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, מה אני מבקש ממך? כי אם רק ליראה. ומה עם שבת? מה עם תפילין? מה עם תפילות שלוש פעם ביום? מה עם כל הדברים האחרים? מה? חסד, זה, מה? עבודה על המידות? מה עם כל זה? לא אמרת כלום, רק ירד שמיים. אלא, הקדוש ברוך הוא מלמד אותך יסוד ענק בחיים, יא חביבי, יהיה לך עכשיו יראת שמיים, הכל מגיע ביחד עם זה. הכל. אתה ירא שמיים, אתה בעל חסד. אתה ירא שמיים, אתה נדיב. אתה ירא שמיים, אתה חרוץ. אתה ירא שמיים, אתה לא מזיז את האצבע בלי רשות בשבת. אתה ירא שמיים, אתה אחלה בעל. אתה ירא שמיים, אתה אחלה אבא. אתה ירא שמיים, אתה עמל בתורה. מה זה? הקדוש ברוך הוא לנגד עיניך, מה? מין עכשיו אדם, מראים לו עכשיו שבוע ניסוי. הולכים עם המקל והמצלמה, צוות מסביבו של צלמים, כל החיים השבוע הזה מקליטים אותו ומסריטים אותו. הוא יצק על אשתו, אבל היא עולה לו על הצדים, כבוד הרב. היא משגעת אותו, אבל עכשיו יש מצלמה ומקליטים, מה כל העולם רואה, מה? מה הרי הוא יצק? הוא שואל, איך שהמצלמה הלכה? את כל העצבים של השבוע מוציא עליה. אבל עכשיו כרגע, ציפורה, במחילה מכבודך, אפשר אולי בבקשה קוסטי? כן, בעלי היקר. שמע כמו הבית של הרב בן ציון, אבא שאול זצל. משה, אכפת לך להוריד את הזבל? ברצון, אהובתי. יש עוד משהו שאת צריכה אולי מלמטה שאלך ויקנה לך? בעלי היקר, אל תתמהמע, אני אתגעגע אליך. לא, לא, יקירתי, זה רק 10 דקות. אשתדל שלא יהיה 11. אני בינתיים אשב ואקרא כמה פרקי תהילים. רק הלכו המצלמות. איפה את? יצא אריה מן הכלוב. זה הצגות הזה, העולם הזה במה וכולנו שחקנים. אם אדם יש בו מידת אמת, מידת אמת של 100% נדיר ביותר, לא מאמין שיש בעולם, לא מאמין, דוגרי לא מאמין. יש רמות גבוהות של אמת, זה ברור, ודאי יותר משלנו, כן, אבל דרגה של 100% אמת זה מדרגות אדירות. אתם יודעים מה זה 100% אמת? אני ראיתי אדם שהיה לו מידת אמת גדולה מאוד, מאוד גדולה, אבל זה לא היה 100%, אבל רמה גבוהה מאוד. מה הפירוש? הוא היה מסוגל לוותר עכשיו על $1,000,000 תרומה בשביל לא להגיד משהו שהוא נגד הדין. מה, עכשיו יגיד לו, הנה, קח את $1,000,000, תתמוך, תגיד ככה. קחו גם את המיליון שנתתם, לא רוצה. לא, אין לו בכלל שום התלבטות. יקום, יפסיד את 20 שנה מה שהוא בנה לעצמו, הוא רואה משהו לא קשורה, קם והולך. לא רוצה ממכם כסף יותר. לא רוצה ממכם מקווה, לא רוצה ממכם מקום לישון, לא רוצה שתסיעו אותי. לא רוצה לבוא לפה יותר.
אין יראת אלוקים במקום הזה. כבוד הרב, נתנו לך 20 מיליון דולר עד היום. אם היה לי עכשיו ברגע, הייתי מחזיר לכם. למשל, אני אתן לכם דוגמה. פעם היה, נפלו מגדלי התאומים באמריקה, במנהטן. אז היה ראש העיר של ניו יורק, היה ג'וליאני, שהוא ממוצא איטלקי, אבל יותר יהודי מכל החברי כנסת שיושבים פה. אוהב יהודים, תומך בישראל, שונא את המחבלים הארורים עם מחשימם. בא איזה שייך, מדינת ניו יורק הייתה בהתמוטטות, אחרי כזה אסון. בא איזה שייך בפומבי, לעיני כל המצלמות. במקום נתן לו צ'ק 10 מיליון דולר תרומה. 10 מיליון דולר. אבל אמר מילה נגד ישראל, אמר לו, קח את הצ'ק העלוב הזה שלך, לא רוצה ממך כסף. החזיר לו את 10 מיליון דולר, בגלל שאמר מילה על ישראל, גוי. מה היו פה עושים השמאלנים? Sure, you're right. Of course. We condemn Israel. אנחנו יהודים ונלחמים להחרים את ישראל. חסר את השמאלנים הליברליים האלה באמריקה. זה לא רק פה המחלה הזאת, זה בכל מקום. כתוב מפורש, כל המרחם על האכזרים סופו להתאכזר לרחמנים, על הצדיקים. רואים את זה מפורש. רואה חרדי מסכן, ירא שמיים, סובל, מלא ביסורים, אני נגיד, עמל בתורה, שונא אותו שנאת מוות, רואה את מוחמד הרוצח מהחמאס, מוחמד, אנחנו איתך, אל תשברו. מה? לא מציאות של יום יום פה בארץ? אבל אל תדאגו, זה חלק מהתוכנית. תמיד שאתם אוכלים את הלב, שאתם רואים אותם, תזכרו שהזוהר כבר כתב עליהם, שלפני שהמשיח יבוא הם ישלטו בארץ, צאצאי הערב רב, שהמשיח ירד מהר הזיתים. אתם יודעים איפה זה הר הזיתים? קצת מאחורי הכותל ימינה יש הר, עם קברים שהערבים שמו שם. למה הערבים עשו שם בית קברות? למה? חסר מקומות? הרי הכל היה ריק אז בזמנם. למה עשו שם דווקא בית קברות מסביב לכל ההר? ראו שכתוב בנבואות של היהודים, יום אחד המשיח יבוא משם. והערבים ידעו, ביום שהמשיח של היהודים יבוא, זה הסוף שלנו. איך נתכונן? נקיף את ההר בקברים. למה? כהן שנכנס לבית הקברות, נטמע, הוא לא יכול יותר להיכנס לבית המקדש. תרומה, הוא צריך אפר פרה אדומה. ממילא אם המשיח ירד עכשיו כדי לשרוף אותנו, כל המחבלים, הוא לא ירגיש, הוא לא יהיה לו ברירה, הוא בין הקברים, הוא יטמע. ככה היה החשבון שלהם. רק מה הם לא ידעו? זה נכון לגבי כהן, אבל משיח השם, קבר של מת יטמע אותו? הוא בא לתאר את כל העולם, מי יכול עליו? והשם מתעברת בו ומנהל, מתעבר בו ומנהל את כל העולם. כתוב שיצאו הערב רב, הצאצאים של הערב רב, שמשה גייר על דעת עצמו, ביציאת מצרים, כל הצאצאים של הערב רב שיש בהם עוד ברוחניות שלהם את השנאת עם ישראל, יצאו להילחם בו וישרוף אותם בהבל פיו. מתחיל להגיד פסוקים, לא צריך קומנדו, לא צריך מטוסים, יבוא משיח. יכול להיות שזה איש זקן מאוד גם, אנחנו לא יודעים בין כמה הוא יהיה, אולי בין 40, אולי בין 70, אולי בין 60, לא יודעים מי זה. יכול להיות ילך ככה, ככה בקושי זז, יכול להיות יבוא בריצה, יכול להיות שבאמת יבוא על חמור, או שזה רק משל. תאר לך עכשיו יבוא על חמור, ירד ככה מהר על חמור, מי יתייחס אליו? יבוא עכשיו ליהודים האמריקאים, היי, ג'ון, the Messiah arrived in Jerusalem. CNN, מדליק טלוויזיה, breaking news. משהו קורה בירושלים. פתאום רואים איזה רב עכשיו, ככה זקן, אני יודע מה, כובע, תרבוש, לא יודע מה, יורד ככה מההר. יגיד, עזוב אותי, מה לנו ולזה? אני חולש פה על אימפריה של נדלן, זה ייתן לי הוראות על החמור? לכן קשה לי להאמין שמה שכתוב חמור זה באמת חמור. יש כאן סודות, רוכב על החומר. טוב. שיבוא נדע איך יהיה. איך הרמב״ם כותב בדף האחרון בהלכות מלכים? כל זה אף אחד לא ידע איך יהיה עד שיהיה.
אל תתעסק בנבואה. יודעים מהנביאים באופן כללי, גם מהזוהר הרחיב בזה הרבה. אבל כתוב שיצאו נגדו להילחם בו צאצאי הערב רב. אז אני שואל שאלה, בוא רגע נדמיין עכשיו במצב הנוכחי. מחר בבוקר שומעים פתאום שופר בעולם. אתם יודעים שאנשים שומעים שופרות עכשיו בכל העולם. זה דבר שמעולם לא היה. כל העולם, כל יום במקום אחר שומעים מהשמיים שופרות. שמעתם על זה או לא? פתאום שומעים, אתה הולך עכשיו באוקראינה, באיזה עיר של גויים, פתאום כולם מסתכלים לשמיים ומצולם הכל בטלפונים של אנשים. עומדים לך מאות אנשים, מסתכלים, הם לא מבינים מאיפה זה בא. קולות, ככה רבע שעה, חצי שעה, מצלמים, מדברים על זה בתחנות חדשות בכל העולם. בארץ היה בכמה מקומות. מה זה? ניסוי כלים. השקש ברוך הוא שולח רמזים, עוד מעט אתם תשמעו את זה בכל העולם באותו רגע. ואז מה יקרה? תתחיל הגאולה, אז המשיח ירד. איך מהרגע שהמשיח יבוא מהר הזיתים לרחבת הכותל, איך יהיה זמן לערב רב לכל השמאלנים לבוא ולהילחם בו? פייסבוק, חזק וברוך. צ'יק צ'ק בפייסבוק, רבותיי, החרדים צדקו. יש כזה דבר משיח, רחמנה לצילן. כולם להתאחד, כל הקצינים, כל מפקדי הטנקים. עת לעשות להשם, יילחם במשיח. כולם להגיע לרחבת הכותל. לא לשכוח להביא נשקים וזה. החרדים לא ישלטו פה במדינה. יבואו לך עשרות אלפים של כופרים. יחשבו, נחנוק אותו, לפני שיתחיל להגיד לנו עכשיו כל מיני הלכות פה. זה מה שיהיה. פתאום יצא גל של אש ככה, יגיד כמה פסוקים. בום, 100,000 איש עולים באש, כל השונאי ישראל. אם נזכה לראות את הרגע הזה, זה זכות להישאר, זה לא פשוט. כי כתוב מפורש, מה אומרים כל בוקר בתפילה? ובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב. חשבתם על זה או שאתם סתם מדקלמים את זה כל יום? ובא לציון גואל, למי הוא בא? למי הוא בא? לאיציק עם הקרש שלו בחוף הים, פצח גרעינים עם סיגריה ומשחק שש בשבת? בשבילו המשיח יבוא? המשיח יגיד, אוי לי שככה יש לי כאלה בנים בעולם. בשבת עושים כזה דבר, הוא ישתגע המשיח יראה כזה דבר. אני חושב שהקדוש ברוך הוא ירחם עליו שלפני שהוא יבוא הם כבר יעלמו מן העולם. כי כתוב בנביאים מפורש שהעולם יתאר. הקדוש ברוך הוא ינקה את כל העולם, תקראו בנביאים מה כתוב. יש כאלה מסכנים, לא יודעים, חללים, עושים כל מיני דברים, לא מרוע. לא בגלל שהם רשעים, הם פשוט לא יודעים, זה נקרא תינוקות שנשבו, יש גם כאלה. במיוחד כאלה שגדלו בחוץ לארץ ובקיבוצים וכאלו. אבל אחד שבא מאיזה בית מרוקאי או פרסי או אני יודע מה סורי או תימני, מה חסר במשפחה שאין בה איזה דוד שניים שהם דתיים או רבנים? יש היום מציאות כזאת, במיוחד אצל הספרדים, יש כזה דבר? יש אצל אשכנזים כאלה שכבר 10 דורות מנותקים, זה נכון. אבל גם אצל האשכנזים, כמעט בכל משפחה יש איזה חרדי שניים או בעל תשובה פה ושם. לבוא ולהגיד שאתה לא יודע שיש כזה דבר אמת ותורה ודת ורבנים, סיכון גדול מדי. יש איזה אחד, איזה מרוקאי אחד צדיק, הוא קבע לעצמו מנהג כל ליל שבת, כוונה יום חמישי בלילה, הוא מלמד את הנכדים פרשת השבוע עם רשי. מ-8 עד 10 בלילה, באים כל הנכדים אליו הביתה, סבא והסבתא גרים שם, מופיעים כל הנכדים, יושבים ככה בשולחן בשורה, והוא מלמד אותם, עוברים פסוק פסוק, שעתיים גומרים את הפרשה. טוב, יום אחד אשתו אומרת לו, תשמע, היום היה לי יום קשה, לא הספקתי להתכונן לשבת, לא היה לי זמן לעשות קניות, אני צריכה עזרה ממך הלילה. אבל יש לנו את השיעור הקבוע. אמרה לו, תדחה את השיעור למחר, ולך לקניות, בינתיים אני אבשל, מחר תלמד אותם. אמר לה, שיעור תורה לא דוחים, אלא אם כן זה פיקוח נפש. נאכל מצילי לחם בשבת. לא דוחים. טוב, אז אם מה תגיד? בסדר. לאט לאט הנכדים הגיעו, עושה את השיעור, נגמר. שעה 10, הנכדים כולם יוצאים, הולכים, חוזרים הביתה. שעה 10:05, דופקים בדלת. עכשיו אחד הנכדים שכח משהו, פותח. לא לזוז,
שוד! שוד! הנס לו עם אקדח, איזה שודד. אז המרוקאי, הוא היה זקן, עשה ככה, don't shoot, במרוקאית, don't shoot. אז אמר לו, מה אתה רוצה? תן את כל הכסף, מהר. פתאום הוא היה פיקח, המרוקאי היה פיקח. אמר לו, איזה כסף, אין לנו מה לאכול, אנחנו זוג עניים. תפתח את המקרר, תראה לנו מחר שבת, אין מה לאכול. תסתכל פה, כל הסירים ריקים. תפתח את הארונות, אין כלום. אנחנו יושבים בוכים פה עכשיו, מה נאכל מחר בשבת? אלינו באת לשדוד? יש לו מלא דולרים וזהב בחדר. אתם מכירים את הסכנים? 40 שנה חוסכים, זה בשביל הנכד הזה, זה בשביל הנכדה, זה בשביל ההוא. קיצור, הכל מסודר. בא השודד, אמר לו, אין לנו מה לאכול לשבת. אומר, יא רבי, אני עם המזל שלי, השודד, הוציא 300 שקל. אומר, כך, שבת שלום. בא לשדוד, יצא נותן צדקה. אפילו גנב יהודי, יש בו איזו נקודה טובה במצפון. ראה זו ככה לשבת, עוד נתן להם כסף. מעשה שהיה פה בארץ. זה באמת קרה. אתה מאמין כזה דבר? איך אומרים, שהשם רוצה שיהיה לך פרנסה, אתה לא יודע מאיפה זה יבוא. בחיים אתה לא יכול לדעת. בקיצור ככה, רבותיי, אנחנו עכשיו, השם אומר לך, חביבי, תתעורר, יראת שמיים. מי שיודע הרבה תורה, אבל אין לו יראת שמיים, גם התורה לא תישאר בו. כתוב מפורש, כל שיראתו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. ומי שחוכמתו קודמת לעירתו, אין חוכמתו מתקיימת. פירוש, מי שסתם פלפלן, לומד, אבל נשאר אותו בן אדם, גפתן, קמצן, עצלן, אני יודע מה, רברבן, הכל נשאר אותו דבר. אבל הוא מדקלם וזוכר דפים בגמרא, ואיזה כמעיין המתגבר, הכל חיצוני והכל בלוף. עדיף שיהיה פחות תלמיד חכם, פחות זוכר, פחות קריזמטי, פחות, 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 אבל היד שלו תרעד לעשות עבירה. זה פי מיליון יותר טוב. פי מיליון, זה אחד הטעויות בדור הזה, במיוחד בעולם התורה. טעות חמורה. כל הרבנים והראשי ישיבות, הם כל הזמן דוחסים לתלמידים שלהם בישיבות, וגם לבנות בבית יעקב ובכל המוסדות, תלמיד חכם, תלמיד חכם, תלמיד חכם. בטח שזה טוב תלמיד חכם. מה, נעדיף עם הארץ? אם תראו מה כתוב על עם הארץ בגמרא, לא יודע אם אתם מפה בכלל תלכו הביתה הלילה. אתם כבר עוד הלילה תהיו בדרך לישיבות. אני לא רוצה לעזוב את העולם הזה, עם הארץ. תראה מה כתוב שם על עם הארץ. אני אראה לכם אולי דבר או שניים ככה. איך אומרים? כתוב מי שמסיע את ביתו לעם הארץ, זה כאילו שקשר אותה לעץ מול אריה טורף, שלא אכל כמה ימים. כתוב, דברים נוראים כתוב על עמי ארצות. ואני אומר לכם, בושה אפילו להגיד את זה. אולי לא כדאי להגיד את זה. כתוב בגמרא, יש דברים שלא אומרים בפני עם הארץ. ומילא יפרש את זה עקום. אבל אנחנו, תראו, יש 80,000 דתות של בלוף בעולם. שקמו אחרי היהדות, 80,000. 80,000 דתות. אם עכשיו אתה באינטרנט לוחץ על הלחץ למטה, זה מתחיל לרוץ, רץ, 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 עד הבר מצווה שלך זה עוד ירוץ. מרוב שיש כל כך הרבה שקר בעולם. ויש רק דת אחת, רק דת אחת, שהיא שונה מכולם. תכף אני אסביר. תראו, למשל, אם עכשיו אתה מוסלמי חס ושלום, ואתה לא מלומד בקוראן, יש לך שאלה, אתה בא לקליף שם, לקאדי, אומר לו, תשמע, מה ההלכה בדין הזה והזה? אומר לך כך וכך. מגמר, מחר יש לך עוד שאלה, אתה בא, אין שום בעיה, אף אחד לא מצפה ממך לכלום. נוצרי, יש לך שאלה, father, כן, yes son, what should I do? אומר לך כך וכך, thank you father John, סוגר. זהו. יהודי שהוא עם הארץ,
הוא פושע. זה הדת היחידה של להיות עם הארץ, יענו אהבל בתורה, זה פשע. חוק חינוך חובה בכל העולם עד גיל מסוים, עד כיתה י', כיתה י' א', כיתה י' ב', זהו. מאז ועלה אתה חופשי. זאת אומרת, באמריקה אם הבן שלך בן 15 מסתובב ברחוב במקום להיות בבית ספר, ומשטרה תפסו אותו, מה אתה עושה פה? היית אמור להיות בבית ספר. אני לא בבית ספר. לוקחים אותו, איפה אתה גר, באים לביתה, נותנים לך רפורט. ממלאים רפורט, טה-טה-טה-טה-טה, תמצאו לילד בית ספר, ואתם צריכים לבוא, ומתחיל בלאגן. אתה יכול גם לגמור במאסר אם הבן שלך לא בבית ספר. חייב להיות בבית ספר עד גיל מסוים. זה החוק. גמרת גיל, נגיד הגיע לגיל 16, רוצה ללכת לעבוד, זהו, אין פה יותר פשע. עברת את הקו. יהודי בן 80, לא לומד, נהיה פושע. כתוב לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. אין לך עבירה יותר חמורה מביטול תורה, אולי חוץ מחילול השם. אין לך עבירה יותר, אנשים לוקחים את זה כמובן מאליו, אבל אני לא כזה למדן. כבוד הרי, אז אני לא כזה למדן, אבל אני דתי, מה? אין עם הארץ חסיד. חיוב ללמוד תורה, חיוב מסברה, אפילו אם זה לא היה חיוב, מסברה. רק מזה שאתה יודע שלימוד תורה כנגד כולם, גם לא היה עונש. נגיד שלא היה חיוב והגית בם יומם בלילה. נגיד שלא היה כזה חיוב. רק מה, התורה אומרת לך, לימוד תורה מצווה כנגד כולם. תלמד, תרוויח, לא תלמד, הפסדת, זהו. אין עונש. אין עונש. כתוב מי שמבטל תורה עד כדי בליעת רוק. כתוב בפרקי אבות, אחד שהולך ברחוב, ובזמן שהוא עסוק במשנתו, שניים שמדברים דברי תורה, וראו איזה עץ מריב. אומר לו, איזה עץ, הקדוש ברוך הוא ברא, השתבח שמו, מנה אילן, זה מתחייב בנפשו. סכנת חיים. מה אתה מפסיק עכשיו 4-5 שניות לדברי תורה? עד כדי בליעת רוק. למדת, רבי עקיבא אומר, רבי שמעון אומר, זה, זה. מה עשיתי? עלת את הרוק. עד כדי כך זמן דנים את האדם על לימוד תורה. למה זה כזה חשוב? כי התורה זה כמו אנטיביוטיקה. אדם יש לו עכשיו זיהום. הזיהום שואף להתפשט עד שהורג אותך. מה מציל את האדם? עכשיו הוא לוקח אנטיביוטיקה, זה לאט לאט נלחם בזיהום, מקווץ אותו. כל עוד אתה מקבל זריקות או שלוקח כדורי אנטיביוטיקה, זה הורג את הזיהום. מה קורה שהפסקת אחרי 3 ימים? מתחיל עוד פעם לגדול הזיהום. זה בעצם כל החיים של היהודי. מה זה הזיהום? היצר הרע. היצר הרע אוכל אותך מבפנים, כל הזמן מסית אותך לרע. מתפשט עליך, מתלבש לך על החיים, גומר אותך. מה זה? תעבוד, ענייני. אתה לא מסוגל לזוז. אתה עמוק בתומה. ברגע שאתה מתחיל ללמוד, מאור שבא, מחזירם למוטב. מאור, האור שבתורה, הרי כתוב, הקדוש ברוך הוא אמר, הלוואי ואותי עזבו, ותורתי שמרו. איזה סתירה, מה זה הלוואי שאותי עזבו ותורתי שמרו? מה הפירוש? אפילו אתה רוצה עכשיו להגיד, אני לא רוצה אותך השם בחיי, עזוב אותי, תן לי מנוחה, לא רוצה שם, תן לי חופש. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, בסדר, בסדר, אבל עשה לי רק טובה, תמשיך לבוא לשיעורי תורה שעתיים ביום כל יום. תעשה מה שאתה רוצה. אז עזוב אותי, בסדר, תכפור בי. כפור בי. אבל תמשיך ללמוד. מה זה, איפה ההיגיון פה? מה? כל המטרה של התורה היא שנדבק בהשם, לדופקה בו. מה זה? בסדר, אל תדבק בי, עזוב אותי, תפנה לי גב, העיקר תבוא לשיעורי תורה. מה זה? זה לא הגיוני, מה? זה ממש סתירה מפורשת. אלא הוא אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה לעולם לא יכול לברוח ממני אם אתה מקושר לתורה שלי. האור של התורה אוכל את היצר הרע, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין כנגדו. אוכל את היצר הרע מבפנים. אם אתם לא מאמינים לי, תעשו ניסיון. תלכו לשיעור שעה של מוסר חזק, חזק, ותראו, תבחנו את עצמכם בדיוק איך שנגמר השיעור, איזה חוזק נפשי יש לכם. 4 שעות אחרי, אתה מתחיל לרדת חזרה. פעם נתתי שיעור באמריקה, בניו יורק, היו 60 משם, והמקום שם איפה שדיברתי,
לא מרשים שם לאנשים לבוא לאסוף צדקה באמצע השיעור. זה מפריע, אתם יודעים, באמצע שהדרשן זה נכנס, כולם מסתכלים. אין רשות להם. אתה רוצה לאסוף, תעמוד ברחוב. אל תכנס פנימה, לא מסכימים. לכן, התפלאתי מאוד שיום אחד בא לבניין, הביא בעצמו רב אחד שבא מהארץ לאסוף בניו יורק כסף. הביא אותו יד ביד לתוך השיעור שלי. זה היה מאוד נדיר. למה? כי אותו רב הזה, אני אגיד לכם גם את השם שלו, אם פעם תהיו ברמות, אתם יכולים לבדוק איתו אם זה היה או לא היה. קוראים לו הרב דוד שטרית מרמות, יש לו כולל ברמות. צדיק, תמיד חכם, ענב, ביישן, בעל מידות. מהרבנים היותר נחמדים שהכרתי בחיי. בקיצור, הוא לא יודע אנגלית. הוא אף פעם לא היה באמריקה עד לאותו יום. תוך כדי שאני נותן שיעור, לא יודע מה, השם בלבל אותי, פתאום העביר לי ככה את הראש, התחלתי לדבר על צדקה. אני לא יודע מה עומד להיות. מדבר על צדקה, על תמיכה בתורה, איזה רווח זה, אתה מרוויח מכל עוד שלומדים בכסף שלך. אנשים ככה יושבים, היו שם כמה עשירים. אני אין לי בכלל שום עניין לאסוף מהם כסף. לא באתי עכשיו לאסוף כסף. סתם, התחלתי לדבר על צדקה. חצי שעה אני מדבר, הם כבר בערו מאש המוסר. פתאום נכנסו, בא למקום והרב שטרית. הוא בא לוחש לי באוזן, זה הרב הזה, יש לו כולל בקשיים כלכליים, בסכנת סגירה. הוא חייב לארגן 20,000 דולר בחוף שהכולל לא יתמוטט. והוא לא יודע מילה באנגלית, והוא כזה ביישן, ואין לו שמות של עשירים, הוא לא יודע לאן ללכת. חייבים לעזור לו, זה מצב יוצא מן הכלל, אין ברירה. תדבר בשבילו, תתרגם אותו. מה שהם לא ידעו, שאני כבר בישלתי להם את היצר הרע טוב טוב. איך שהוא נכנס, אמרתי, רבותיי, יש כאן רב חשוב מהארץ, מירושלים, עיר הקודש, יש לו כולל בסכנה וזה, חייבים לאסוף כסף למאבריחים חס וחלילה, לא יהיה להם מה לאכול בראשון לחודש. זה לא פשוט, זה תורה וזה. ואחד, גרוזיני אמריקאי אחד, שעשה הרבה כסף באותה תקופה, צעיר, אומר, 4,000, 4,000. פתאום חושב עוד כמה שניות, ראה שאף אחד עוד לא דיבר, אמר, 4,000 for my parents, 4,000 בשביל ההורים שלי. עוד כמה שניות, 4,000 בשביל אחותי ובעלה. 20 שניות, 12,000 דולר. ישב לידו עוד גרוזיני. מה אתה מאיים? 3 פעמים ואני שותק. 4,000 בשבילי ובשביל אשתי. היה שם איזה פרסי אחד, 1,000. נהיה 17,000 תוך דקה. 360, 100, 180, טה, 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 טה. 20,000 דולר בדקה וחצי. הוא היה אמור שבועיים לרוץ. לדפוק בדלתות, 5 דולר, 10 דולר, 18 דולר, צ'ק, 100 דולר, וואו, איזה יופי. ואנשים בלבלים לך את המוח, כבוד הרב, אם אתה כבר פה, בוא תבדוק לי את המזוזות, עומד, יושב שם כל היום, ומשים לו איזה כוס מצטפוזים, כבוד הרב, הנה בבקשה מעטפה, הולך הביתה, פותח, 18 דולר, עבד שם 7 שעות, דלק לא שילמו לו אפילו. בסוף את הכרטיס הוא לא מחזיר. כבר היו דברים מעולם. דקה, הוא קיבל אלם זה. דקה וחצי, נסגר לו הכל. למה? אדם ישר שבא לשם שמיים. תראו, יש איזה אחד, היה לו כולל יותר גדול. הוא היה בגירעון של 50,000 דולר. 50,000 דולר. הוא בא לרב חיים קניאבסקי. אומר לו, כבוד הרב, מעולם לא הייתי באמריקה. מציעים לי ללכת לאסוף שם כסף מהגבירים. ויש לי כאן חברותה, ואני נותן שיעורים בכולל, מה לעשות? אומר לו הרב, תלך, תלך לאמריקה, והשם יהיה בעזרך. ההוק עלה על מטוס, הגיע לאמריקה, גם לא יודע אנגלית, לא יודע לאן ללכת. שבועיים מקטט רגליו, 3 שבועות, לא אסף את הכסף של הכרטיס ושל הרכב הסחור. את ההוצאות לא שילם. 3 שבועות בלי אשתו, בלי הילדים, בלי החברותה, בלי הכולל,
סובל, לא מכיר, הולך ממקום למקום, תנאים לא תנאים, פעם אתה ישן פה, פעם שם, פעם יש מקלחת, פעם שכחו אותך, נעלו את הדלת, אתה בא באחד בלילה, שכחו מישהו מהילדים, נעל את הדלת, אתה נשאר עד חמש בבוקר, אין לך מושג מה הם עוברים, המשולחים האלה מסכנים. לא פשוט, לפעמים נתקיים בשדה תעופה, נתחה המטוס, צריך עכשיו ללכת עם רכב, איפה? בקיצור, ההוא המסכן, הרב הזה, חזר לארץ אבל וחפוי ראש, עוד כמה ימים הכולל נסגר. אין לו לשלם, זה חייב ללחם, חייב למאפיות, חייב לפה, חייב. עוברים כמה ימים, הוא כבר, הוא חושב, איך אני יודע לאברכים שהכולל נסגר? זהו, איך אני יודע? פתאום הגיע שליח. הגיע שליח, כבוד הרב, יש כאן מעטפה מהרב חיים קניאבסקי לכבודו. הוא לוקח את המעטפה, פותח את המעטפה, הוא רואה בפנים צ'ק $50,000 לפקודת הישיבה שלו. הוא מסתכל ככה, אומר, הרב חיים, נתן לך את הכל, את הצ'ק הזה בשבילי? אומר לו, כן. אומר, אבל בקושי מכיר אותי, אני רק באתי לשאול אותו שאלה על הכולל. אמר לו, אני רק שליח. תודה רבה, מה עושה עכשיו הרב? מה עכשיו אתה היית עושה במקומו? רץ מהר לרב חיים, לא? מה פשר העניין? במיוחד ששלח אותך לאמריקה, לא? הוא מהר רץ לרב חיים, אומר לו, כבוד הרב, קודם כל תודה רבה, אני בדמעות של עושר, מה אני יכול להגיד? אבל אני רוצה תורה ללמוד, תגיד לי בבקשה, קודם כל מאיפה זה בא? אומר לו, יש כאן איזה יהודי עשה עסקים בחול, עשה עסקה של $500,000, המעשר שלו $50,000, שאל אותי למי לתת. הזכרתי שהיית אצלי ואתה בקשיים, אמרתי לו שייתן לכולל שלך. אומר, טוב, תודה רבה, השתבח שמו, אבל יש לי קושייה, אומר. מה הקושייה? מה טרחתי עכשיו ללכת לאמריקה 3 שבועות לאכול חצץ עם הישועה שלי באה מעבר לכביש פה בבני ברק, מאיזה איש עסקים שעושה עסקים בחול. לא? קושייה טובה, לא? אמר לו, הרב חיים קניאבסקי, תדע לך, שכל הסיבה שקיבלת את הצ'ק הזה, זה בגלל שיראית לקדוש ברוך הוא, שאתה מוכן לעזוב את אשתך ואת הילדים ואת החברותה ואת הנוחיות וללכת לארץ זרה, לא יודע למה לצפות, חתול בשק, להיזרק ממקום למקום, הראית שאכפת לך מהכולל. בכל מחיר, ויתרת על הכל כדי ללכת לאסוף כסף. ההשתדלות שעשית שם, גרמה שהצ'ק יבוא לך מפה. בלי שהיית הולך לשם, גם זה מפה לא היית מקבל. הראית שאתה מוסר נפש על הכולל, שלחו לך את הכסף מפה. השם רק רצה להראות לך שההשתדלות היא באמת מבחינה פיזית לא עוזרת כלום. זה רק השם עושה הכל. אבל שאתה מראה שאתה משתדל, אכפת לך? אם אתה ברמה של ביטחון מלא בהשם, גם משתדלות אתה לא צריך לעשות. כלום. אני מכיר אחד כזה. קרא לו המיליארדר הגדול, התומך הגדול של עולם התורה. מי שמכיר מי זה, אז כבר יודע על מי אני מדבר. אמר לו, אני מוכן לעזור לך. אני אארגן את כל הגבירים, המיליארדרים. תבוא לפגישה, אומר לו, לראש ישיבה. תבוא לפגישה. אני, מה שהם ייתנו, אני אשווה. ייתנו מיליון, אני אתן מיליון. ייתנו שניים, אני אתן שניים. אומר לו, אני לא יכול לבוא. שמעתם כזה דבר. אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, אני לא יכול לבוא. אומר, למה? אומר, אני באמצע לימודים בישיבה. אני לא נוהג ללכת לפגישות עם גבירים. אומר לו, מה, אני נהייתי קולקטור שלך? המיליארדר אומר לו, מה, אני נהייתי אספן תרומות שלך? אני מוכן לעזור לך, מה, אתה צריך, אתה ראש הישיבה, לא אני. אומר לו, תשמע, אם זה מגיע לי משמיים, זה יגיע אליי, ואם לא, זה במילא לא יגיע, תודה רבה, יש לי שיעור, בום. באתי אליו, אמרתי לו, אתה יצאת מדעתך? השם שלח את הישועה, רוץ תיקח. אומר, לא נכון, לא יכול להיות, שהשם ישלח את הישועה על ידי ביטול תורה. אפילו של שעה. השם יכול לתת את הישועה בבין הזמנים. לא צריך בזמן הסדר לבטל 3 שעות תורה בשביל ללכת לשבת עם הגבירים. אני אומר לו, אבל מיליונים. זה ירידה לצורך עלייה.
אומר, אנחנו יש לנו כלל, דבר טוב לא בא על ידי רע מהשם, מאנשים כן, מאנשים זה יכול לבוא גם עם חצץ ועוגמת נפש, כן, אבל מהשם זה תורה, והכל ניסיון. מה קרה בסוף? היה איזה כמה שבועות, אולי כמה חודשים אפילו, חודשיים, שלושה, שהיה קצת מתיחות בינו לבין הגביר הזה. כאילו הגביר הקפיד עליו, מה אני, הוא חושב שאני גבאי צדקה שלו, אני שווה 15 מיליארד דולר, הוא אומר לי, אני עכשיו לא יכול לבוא לפגישה. אבל בסוף הגביר נתן לו 4.5 מיליון דולר. הוא אסף את הכסף מהאנשים, הביא לו על מגש. שומעים? 4.5. ואז לא מדובר על כזה סכום, הרבה פחות. ככה זה אנשים בעלי אמונה, בעלי ביטחון. בעלי ביטחון, אנשים בעלי ביטחון. זה אחד המתנות הכי יפות בחיים. אם אדם עובד על האמונה ועל הביטחון, כל החיים שלך מתהפכים. אני עכשיו פה בארץ, יצא לי לשבת בכמה מקומות ולהקשיב לשיחת אנשים, בלי להגיד מי. איזה נשתגעתי ממה שאני רואה. איזה פחד על כסף, איזה דיבורים על כספים, על חשמל, על המזגן, עולה חשמל, יקר, הקניות, איזה ביוקר, מה אני קונה ב-200 שקל, מה נתת לי, מה נתתי לאבש. דיבורים על כסף, אני אומר לעצמי, וואו, אנשים אין להם אפילו אחוז אמונה באשם, כלום, כלום, אנשים דתיים, חרדים, אין להם אפילו אחוז אמונה באשם. כל הזמן דואגים מה הם מחר, מה הם אחרותיים, מה יהיה עוד חודש. יש איזה אחד, הבאתי אותו לישיבה, ישב איזו תקופה, למד, התקדם, חזר בתשובה חזק. יום אחד הוא אומר לי, כבוד הרב, סוף הזמן אני עוזב את הישיבה. אמרתי לו, מה קרה משהו? אומר, לא, לא, אבל תשמע, אני עוד מעט אני צריך להתחתן, אין לי פרוטה בכיס. מחר יציעו לי בחורה, אני צריך לקנות לה טבעת. מאיפה אני אביא כמה אלפי דולרים עכשיו? אין לי כלום, מה? צריך להתכונן לבאות. אמרתי לה, אני אשאל לך שאלה, אתה עכשיו ויתרת על החיים החילונים שלך, ויתרת על העבודה, ויתרת על הכל למען השם, לשם שמיים, לבוא לשבת וללמוד תורה, ייתכן שבזכות כזה דבר תפסיד בחיים? ייתכן שתפסיד בחיים? אומר לי, לא הגיוני, אבל עדיין אני צריך להשתדל להרוויח כסף. אמרתי לו, מה פתאום? אתה צריך רק להתחזק בידיעה ובאמונה שהשם מנהל את העולם והוא יעזור לך. זה חוק, כמה שתפתח בי יותר, אני עוזר לך יותר. תעמוד רק בניסיון, תראה איך אני עושה בשבילך הכל. לא תפתח בי, אתה תעשה הכל. הדוד שלך יעשה, אבא שלך, אבא של אשתך, כן. אחד בא לאבא של אשתו, לעתיד. אומר לו, שלום אדוני, שלום מר כהן, שלום. נו, איך היה השידוך שלכם אתמול? אומר לו, היה יפה מאוד. טוב, הבת שלי אומרת, ושמעתי עליך דברים טובים, שאתה ירא שמיים וכו'. רק יש לי כמה שאלות אליך, אתה יודע, אני אבי הבחורה. תגיד, אומר, אתה חשבת כבר איפה תגור? אומר, השם יעזור. אומר לו, יש לך מכונית? לא. מה, איך תיסעו וזה? השם יעזור. טבעת, אתה מסוגל לקנות? אין לי כרגע, אבל השם יעזור. כל דבר עולה לו השם יעזור. אז הוא צועק לאשתו, סורי! לא ידעתי שקוראים לי השם. השם יעזור, אתה מתכנן ליפול עליי, אה? איפה שאני גר, יש בית כנסת גדול, יש שם איזה רב אשכנזי, תלמיד חכם אדיר, ודרשן. אני לא מבין יידיש, אבל אני מסתכל על הפרצופים של האנשים בזמן שהוא מדבר, מזכיר את הרב שבדרון הגדול. הדרשות שלו וזה. שבים ככה איזה 1,000 אשכנזים, חסידים, עמומים, ושהם יוצאים, אתה רואה את, את האושר על פניהם מהדרשות. אני לפעמים שואל אדם, נו, מה אמר הרב? מה? דרך כלל אף אחד לא זוכר מה אמר הרב. הנה אני עכשיו יצא מישהו יזכור מה אמרתי. מזל שיש הקלטות היום. בקיצור, מה הסיפור של הרב הזה? כשהוא היה נער בישיבה, הגיע לפרקו, הוא יצא לשידוך עם איזה בת של גביר. הוא היה תלמיד חכם כבר בתור נער. כשהוא בא לפגישה עם אבא של אשתו לעתיד, אמר לו, איך, מה תעשה לפרנסה? אמר לו, כלום. כלום. אומר לו, אתה לא רוצה קצת להתפרנס ממשהו? אומר לו, לא, השם זן ומפרנס לכל. אומר, כן, אתה יודע, צדיקים גדולים עשו השתדלות, עבדו, עשו משהו.
אולי תכתוב תפילין, מזוזות, תמכור ציציות, משהו, תלמד. כלום, רוצה לעמול כל חיי בתורה בלי הפרעות. הוא אומר לו, ואתה מצפה שאני אתמוך בכל ההוצאות שלך מהיום כל החיים? אומר לו, ודאי. כן, כביכול אצלו, מבחינת היושר שלו, מה, אתה עושה לי טובה? תגיד תודה שאני נותן לך לתמוך בי. ככה באמת צריך לבוא לגבירים, רק מה, מי יש לו את הפנים, ככה להגיד. אמר לו בפנים, כן. טוב, אמר לו, נחזור אליך. בא לאשתו הגביר, מספר לה את הסיפור. את מה המינה החצוף הזה אומר לי בפנים שאני אממן אותו כל החיים? אז עכשיו, איפה העשירים? באים אחד, אתם יודעים? מתוועדים ביניהם, בין כוסית לכוסית, אומר לו, היה איזה חוץ פדיק אחד אתמול, יצא עם הבת שלי לשידוך, בא אומר לי כך וכך בפנים, אומר לי, מי זה, מי זה? אמר לו את השם שלו, הוא מהי רץ, חיפש אותו בישיבה, אומר לו, אני מוכן לתת לך כל מה שביקשת מהו, תצא עם הבת שלי. יצא עם הבת שלו, שידוך משמיים, התחתנו, עד היום הגביר משלם לו, יש לו קופת צדקה, תראו את המשולחים בארץ, כל בוקר עומדים 50 בתור. מהכסף של האבא של אשתו, הוא בנה אימפריה, בנה בית כנסת 8 מיליון דולר. לא ראיתם, זה נראה כמו בית המקדש. עומדים שם המשולחים, מינימום 100 דולר כל אחד, כל בוקר, שורה. בנו לו וילה, בית גדול, חדרים, אורחים, אנשים, מלא ילדים. הכל! והגביר הזה שלו היום מסתובב כמו אברהם אבינו ברחוב. כולם באים, וואו, אתה החותן של רב זה, רב זה, וואו. תחשבו, עדיין יש לו אין סוף כסף, כאילו שזה השפיע עליו במשהו, הגביר. זה המציאות של העולם, אנשים, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, ומה אתם חושבים, הגביר הראשון, אם הוא עוד חי, אולי כבר אכל את הלב שלו, לא נשאר לו לב אולי. שהוא רואה, זה היה צריך להיות החתן שלי, הדרשן הגדול מאמריקה. איך אני במו ידי הרסתי את הכל. שומעים? עזרת השם, כיוון שהזמן אזל, זמננו אזל, ואני עכשיו צריך לנסוע לסדרות לעוד הרצאה, אני רק רוצה שכל אלה שפה, קודם כל מי שיש לו כאן ספקות באמונה או בידיעה או לא בטוח התורה מן השמיים, הוא חושב שהתורה אצלנו זה עניין של אמונה, טעות. אצלנו אין מצווה להאמין, מצווה לדעת. ידיעה זה 100%, לא 99%. 99% זה אומר שיש לך ספק. מי שיש לו צל של קטן שבקטנים בעניין ידיעה, הוא לא בטוח עם התורה מן השמיים, הוא לא בטוח עם התורה שבעל פה מן השמיים, הוא לא בטוח שכל מה שהחכמים אמרו זה אמת, כל השאלות האלו שעלולות להיות ליהודי, זה לא אומר שהוא אפיקורס וכופר, זה שאלות טבעיות. מי שאתה ילד, יש לך כל מיני שאלות, מאיפה אני יודע שזה נכון, מאיפה אני יודע, זה טבעי, לא צריכים להיבהל. שומעים? אני אומר לכם, יש לי אתר, יש שם אלפי הרצאות. יש מעל 1,000 הרצאות בעברית, אולי, לא יודע, אולי 2,000, אבל מעל 1,000 בדי יש. אין נושא שיש עליו לדבר שלא דנו בו. אין. אם זה הוכחות, ואם זה מוסר, ואם זה על חזלים, ומה שאתה רק רוצה. יש לך שם הכל. ויש לך אפליקציה בחינם. Divine Information 2.0. בחינם. כל היום תשמע הרצאות. יש לך דיסקים פה בכל הארץ, מאות אלפים אנחנו מפיצים. אז זאת אומרת, יש לך את התשובות לכל השאלות. יש לך את האימות שהיה לי עם הקומר נגד כל המיסיונרים הארורים שמרעילים פה את הארץ עם השטויות שלהם. אם אתה מכיר כאלה שנפלו בפח, מיד תן להם את זה. אחרי שיראו את זה, הם לא יתעסקו איתם יותר. יש לך הוכחות מה זה חילול שבת. יש לך הוכחות על כל הדברים. תדעו לכם, אני התחלתי להגיד לכם פה משהו אחד שעדיין לא סיימתי. היום כולם אומרים לילדים, תלמיד חכם, תלמיד חכם, תלמיד חכם. ומה עם המידות? זה הרבה יותר חשוב מתלמיד חכם. תלמיד חכם שמידותיו רעות כתוב, נבלה שרוכה בשוק טובה ממנו. אם הוא יודע על דקלם ויודע הרבה תורה ודרשן וזוכר ודפים והכל מדהים. אבל אתה מסתכל על הבן אדם, לא יראת שמיים, לא דרך ארץ, לא כבוד, לא הכרת הטוב, לא כלום, אינטרסים, פוליטיקה, שחיתות, רמאות.
נורא והיום מה שקורה בעולם הזה עם הפוליטיקה וכל החנפנות, חנפנות לרשעים, חוסר אמונה בהשם, אפילו שיש לו זקן יפה. מה זה אומר זקן? בעוד, להרודים בעוד יש להם זקנים יותר יפים מאיזה מקובל שאתם רוצים. ראיתם איזה זקנים יש להם? להרודים? ארוכים כאלה מגיעים עד לברכיים. ויש להם תרבושים כמו של הבן ישחי. אם לא היית יודע שעכשיו לפני שעה הוא שתה שתן של פרה והשתחווה לאליל, והיו אומרים לך זה הסבא של הבן ישחי המקובל האלוקי מבגדד, מיד היית רץ מאמין. אבל הוא עובד אלילים בזוי, יותר גרוע מאכבר. אבל נראה, מה אתה מתפעל מהשטויות האלה? והדבר היחיד צריך להתפעל ממנו זה יושר, אמת, האמת היא מעל הכל. אמנם החיצוניות חשובה, לא לטעות. חיצוניות מביאה לפנימיות, זה בדוק. תתחיל לשנות את הלבוש שלך, תתלבש יותר חרדי, תראה איך אתה משתנה מבפנים, זה בדוק. אין על זה עוררים. כך עבריין הכי, הכי, הכי דאון, הכי נמוך ברמה שלו. תלביש אותו חליפה, עניבה, מגונדר, כמו בן אדם, תלביש אותו כמו ג'נטלמן, תבוא אחרי חודש, הוא כבר חצי עבריין, חצי רב. למה? הבגדים משפיעים מבפנים. אני רק אומר לכם, רבותיי, לא להתפעל מהשטויות, באמת לא להתפעל. עזבו אתכם מפוליטיקות, ממה שקורה היום בעולם. כל בן אדם, אם אין אני לי מי לי, אף אחד לא יציל אותך. עכשיו יום הדין, עוד שלושה שבועות גוזרים לך נצח נצחים. אולי זה יום הדין האחרון, כמו שהעולם נראה, ייתכן שהכל יתחיל מיד עכשיו. ואז חס וחלילה, לא, אין יותר, לא מקבלים יותר גרים, לא מקבלים יותר בעלי תשובה. אחרי שהקדוש ברוך הוא ישחט את השטן ואת היצר הרע, אין יותר תאוות. אין יותר יצרים, מה הרבה? כולם ירצו להתגייר. 7 מיליארד אנשים יצרכו. מה, אני רוצה להיות יהודי? בטח רוצה להיות יהודי. עכשיו כשראה את הגאולה, ראה גוג ומגוג, רואה כל העולם בוער באש. בטח, מי לא ירצה להיות יהודי? אובמה הראשון שירצה סמיכה לרבנות. ודאי, מה? בדוק. נכון או לא? אבל מה, מה, יקבלו? בימי שלמה המלך לא קיבלו גרים. אז על אחת כמה וכמה בימות משיח. לכן הרכבת עומדת לעזוב את התחנה, רבותיי. תקפוץ על הרכבת שחס וחלילה לא תפספס אותה. Don't miss the train. זה לא רק לסקנים אני אומר, זה גם לצעירים בני 18 שיושבים פה, בני 16. Don't miss the train, אל תפספס את הרכבת של הקדוש ברוך הוא. עכשיו 3 שבועות, יראת שמיים, לימוד תורה, יום יומי, סליחות. 100 מיליון סליחות לא ישווה ליום אחד לימוד תורה. 100 מיליון סליחות. יום אחד תורה, תעשו את החשבון כמה מצוות זה מדאורייתא. חפץ חיים, 60,000 מצוות בשעה. 600,000 מצוות ביום של אברך כולל. 600,000. איזה סליחות יביאו לך 600,000 מצוות? במיוחד אם בן אדם בא לשיר ולהסתכל ככה ולא נשבר לו הלב. מילא, או נשבר לו הלב ועושה תשובה, זה חשוב מאוד, זה כן. תשובה זה מעל הכל. אבל רוב הסליחות שלנו זה לא בדיוק לב מרוסק לגזרים, תראה איזה אפס אני, תראה איזה רשע אני, תראה איזה נוכל אני, תראה איזה שקרן אני, תראה איזה עצלן אני, תראה איזה קמצן אני, תראה איזה חסר צניעות אני, תראה איזה דרך ארץ, אין לי כלום, תראה איך אני לא מכיר להשם בכלל טובה רגע אחד בחיים. הכל אגואיסטיות, הכל אינטרסים. שבת זה לא שבת, אני מחלל שבת. אשר אמר, חלל שבת זה עונש יותר חמור מרוצח. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, אני קוראת את נשמתו לנצח. שמעתי את זה מהדרשנים ועדיין אני מחלל שבת. איך אנחנו נבוא ליום הדין? מי בכלל איך נעמוד ליום הדין עוד 3 שבועות? אני לא מדבר על אלה שעומדים בכנרת מנפנפים במנגל ומשחקים שש בש ביום הדין. אלה מסכנים, זה כמו בעלי חיים, הם בכלל לא מבינים למה הם חיים. אבל אתם כאן כולכם באתם, הרבה אנשים פה, כל מי שנמצא כאן ודאי הוא פוטנציאל להיות צדיק גדול, ודאי. כי יכולת עכשיו להיות במקומות, לא רוצה להגיד לכם איפה. אם באתם פה לשמוע דרשן, ואתם באים כאן ללמוד עם כבוד הרב, בשיעורים וכו', ובאים לתפילות, זאת אומרת, יש לך את הבסיס. אתה לא ערב רב, אתה באת להתקרב להשם. אז תגיע עד לבאר ולא תשתה בסוף. חייבים ללמוד מוסר קשה, בדור הזה מוסר קשה מאוד. אי אפשר לחזור בדמיונות בתשובה. דרכי הדרכי נועם. למי יש זמן עכשיו לנועם?
אנשים בסמים, אנשים בזנות, אנשים בעריות, אנשים בעולם נוראי שיש פה היום בעולם. מה זה? רק לזעזע את הלבבות של האנשים. תתעורר חביבי, תתעורר, אתה חי בדמיונות. גם אם לא יבוא משיח בדור שלנו, חס ושלום, מה עם עולם הבא? מה זה פחות חשוב ממשיח? מה עם הנצח שלך בכלל? איך תעמוד ביום הדין? מה תגיד? איפה? אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. איך מתחיל הסליחות? בן אדם מעליך נרדם, קום קרא לאלוקיך. איך עכשיו חילוני יקרא לאלוקיו? איך? פשוט מאוד, אתה עכשיו הולך, עכשיו עוד שעתיים אתה הולך לישון, אתה עושה שמה ישראל, תתחיל לפקוט. תחת תגיד, ריבונו של עולם, תראה איזה מסכן אני. תראה איזה מסכן אני, מה? אני לא תלמיד חכם, אני לא בעל מידות, אין לי דרך ארץ. אין לי כלום, אין לי, מה יש לי? אל תפקה על כסף ושטויות, אין לי בית, אין לי זה, אין לי זה, לא! אין לי אישה יקשרה, צנועה, אין לי ילדים בתלמוד תורה, אין לי כלום בחיים, מה יש לי? חוץ משטויות ואבל אבלים וכדורגל וסיגריות ואני יודע מה ופיצוח גרעינים, ושל זה הבאת אותי לעולם? עכשיו תגאל אותי ממצבי! אם אתה לא תעזור לי, הקדוש ברוך הוא, איך אומרים? מת מהשתוקקות שהאדם יפקה לו ויתחנן אליו על יראת שמיים. בדוק שהוא יעזור לך, בדוק. אולי תבקש מיליונים לא תקבל, אולי תבקש מכונית לא תקבל, אולי תבקש דוגמנית לא תקבל, אבל אם תבקש מהשם רק אני רוצה להיות ירא שמיים, לא אכפת לי כלום, תן לי את הפרנסה, לא רוצה להיות עשיר, תן לי את הפרנסה שמתאימה לי להתקרב אליך. אם אני צריך להיות עשיר, שאני עשיר, אם זה יקרב אותי. אם אני צריך להיות עני, אם אני צריך להיות בריא, תעשה אותי בריא. אם דווקא מתוך מחלה אני אתקרב אליך, ולא דרך אחרת, זה מעל הכל, מה? העולם הזה הוא במילא כערף עין. איך יהיה פה גיל 80, גיל 60, מה נפקא מינה? העיקר ביום עזיבתך את העולם, יכריזו עליך, יבואו בשלום משכבותם. הנה בא עוד צדיק לעולם הבא. הנה בני שהתגאה בו. ישראל בחי את פער. ואם תחיה עד גיל 100 ותהיה נשיא המדינה ויעמדו באום וימחאו לך כפיים ואחר כך תגיע למיליונים של שנים באושוויץ, יעזור לך המחיאות כפיים באום? יעזור לך שכל מיני פלגמטים קוראים את הספרים המטופשים שלך, שהיה לך עניבה יפה, שהסיעו אותך בלימוזינה? מה זה יעזור לך? הכל פה ייגמר בשניות. הייתי בחולון, בחל לי ילד בן 16 בסוף ההרצאה בשתיים בלילה, כבר הייתי נעמדנו לנסוע, יורדים כבר מהאוטו לכביש. עמד, אמרתי לו דבר, פתחתי את החלון, אומר לא רצה לדבר ליד, הנהג לא רצה לדבר ליד אחרים. הלכתי איתו לפינה, הייתם צריכים לראות איך הוא בכה. איזה בכי, מה הבכי? אני אוהב את השם, אני אוהב תורה, אני אוהב את הדת, אבל אני כדורגלן מוכשר, אני חייב לשחק בשבת. התחלתי ככה להסביר לו, מה, אתה רוצה להפסיד את הנצח נצחים על דבר כזה? למה אתה רוצה להיות כזה? אתה רוצה להיות עשיר? חסר אנשים שהם פי אלף יותר עשירים מהספורטאים, מה? זה הדרך היחידה להתעשר? מה אתה רוצה? כבוד? זה נגד השם. אתה רוצה לשחק כדורגל, וזה קצת ספורט, זה בריא, תשחק עם החבר'ה בשכונה מדי פעם. מה אתה צריך קריירה? מה אתה צריך להיות גוי? מה אתה צריך שיקחו אותך? התחלתי להסביר לו, זה גם לא כך פשוט, כולם רואים רק את התהילה. יש אימונים, ויש דיאטות מסוימות, ויש כל מיני דברים, ובגיל מבוגר כל הגוף שלך גמור ורצוץ ושבור וניתוחים וכאבים. יש לזה גם מחיר. יש ביזיונות, ויש מפלות, ומקללים אותך, זה לא כל כך פשוט. מקווה שהשפעתי עליו לעזוב את זה, ככה נראה, אבל... זה מהעולם הבלוף. כמה כל החיים האלה בלוף? עולם של 7.5 מיליארד מדומיינים. מתוכם 13.2 מיליון יהודים, מתוכם רק 2 מיליון מכירים מי זה השם, מתוך 7.5 מיליארד, רק 2 מיליון. אתה סוף סוף זכית להיות באילית של האילית, בשני מיליון. הגעת לראש ההר, אתה מול הבאר, לא תשתה בסוף, בסוף לא תשתה. איזה עוגמת נפש. מילא הוא בחיים שלו לא ידע מה זה כלום, אין לו עולם הבא, חי פה כמו בהמה 80 שנה והלך.
אבל אתה כבר פה, באת שיעורי תורה וזה, בסוף השני אגיד לך, הבאתי אותך עד לאשדוד, לרב, לשיעורים, לתורה, לתפילות, וכבר ראית, ויש כל כך הרבה ישיבות פה לבעלי תשובה פה בארץ. איך לא לקחת פסק זמן, לפחות 6 חודשים, לבוא ללמוד את היסודות? הרי אין עם הארץ חסיד. אתה לא יכול בחיים להתקרב אליי אם אתה לא מקושר לתורה. ואם אין לך ידע בתורה, אתה מרגיש אפס, אז אתה בורח. אף אחד לא רוצה להיות נכשל. צריך ללמוד את היסודות. איך אמר לי פעם הרב יעקב הלל, מגדולי הרבנים היום? אז, לפני 15 שנה, אמר לי. אמר לי, מה זה? אז הוא אומר, אז, מה זה 400 אלף בעלי תשובה? ככה. מה זה? סתם שטויות ושקרים. אין כזה דבר בעלי תשובה, אלא אם כן נהיית בן תורה. כיפה בגודל של שקל, סנדלים, ג'ינסים חורים, ועושה את עצמו שומר שבת, זה בעל תשובה זה? אבל ודאי שזה עדיף מכלום, מה השאלה? מה עדיף? אפס? עדיף 30 במקום אפס. עדיף 70? עדיף 90? עדיף 100? ודאי. ודאי שזה עדיף מכלום, לא, לא לטעות. אבל למה אתה כבר ב-30? תתאמץ, תגיע ל-70. תתאמץ. תהיה קשור, אני אומר לכם, אני מבטיח לכם, הנה אני מבטיח לכם בהבטחה, אם היה מותר הייתי מחזיק את התורה ונשבע לכם. כל מי שישמע את הדיס שלי מסילת ישרים, כל החיים שלו יתהפכו, גרנטי, מובטח. לא היה בן אדם אחד ששמע את זה ולא יתהפכו לו החיים. גויים, גויה אמריקאית, מיליונרית, שלחה לי אימייל. מישהו נתן לי דיס שלך, באנגלית זה היה, גויה. מנהלת חברה להשקעות, יש לה פועלים, עובדים, בבורסה. אומרת לי הגויה, אני הייתי אישה חסרת סבלנות, גאפתנית, עצבנית. שמעתי את הדיסק הזה, כל החיים שלי התהפכו, באו אליי היועצים הכלכליים, תגידי, את חולה אולי? אמרתי, לא, אין לך, את לא בסכנה, לא. איך את פתאום תוך 3 חודשים נהיית בן אדם, אנחנו לא מכירים אותך. גויה, גויה. ועלה ולבסילת ישרים גויה. אז אנחנו בנים של השבחו נשמה יהודית, כל גבר שיושב פה, כל בת ישראל בנות ישראל, אם היו יודעות מה זה חוסר צניעות, היו מעיזות להתלבש ככה ברחוב, לבייש את השם בעולם. תגיד עכשיו לחילונית, לא חילונית, סליחה, חוזרת בתשובה, שלא מתלבשת עדיין צנוע, אני נותן לך עכשיו $1,000,000 לבייש את השם ברחוב. תעמדי עם שלט ברחוב, משהו שיעשה בושות לקדוש ברוך הוא. מוכנה? מה? השתגעת? מה, אני קורא תהילים בדמעות, איך אני אעשה כזה דבר להשם? אבל איך שהיא מתלבשת זה פי מיליון יותר גרוע מהשלט. פי מיליון, זו בושה הכי גדולה. אבא שביתו הולכת ערומה ברחוב, יש בושה יותר גדולה מזאת? אבא בשכונה, שעכשיו היא יוצאת לרחוב, היא שמה עליו פס, ומסתכלים כל האחמדים עליה, והוא מסתכל מהחלון ונשרף לו הלב. יש כאב לב יותר גדול מזה, תגידו לי אתם. אבא חילוני מסכן, הבת שלו עוד 4 בבוקר, עוד לא חזרה. הוא עומד במעקה, מחכה כל מכונית שעוברת, אולי המשיח הגיע. הוא לא יכול לישון 15 שנה, מדאגות. גידלו כאן דור של עשבים שוטים, בלי תורה, בלי יראת שמיים, אבל ברוך השם, הדור החדש מתחיל להתעורר. היה כאן איזו תקופה של 20-30 שנה שהידרדרנו לשאול תחתית. ופתאום התחילה תנועת התשובה, אבל צריכים עוד יותר להתחזק, חביבי. אין פה חוכמות. בלי תורה לא יצא לך כלום, כלום. רק התורה תציל את האדם, רק התורה. אף אדם לא נהיה אדם יותר טוב בכל מיני קורסים ושטויות. רק מהתורה. ענווה רק מהתורה. יראת שמיים רק מהתורה. הכרת הטוב רק מהתורה. הימנעות מלשון הרע רק מהתורה. נדיבות רק מהתורה. עמל, רק מהתורה. אין דרך אחרת. אין, זה הכרטיס. זהו זה. לימוד תורה כנקרא, יהי רצון שנזכה כולנו בעזרת השם, בלי יוצא מן הכלל, להתקרב לאבינו שבשמיים, התקרבות אמיתית. נזכה בדין, נזכה לגאולה במהרה בימינו. תודה רבה כבוד הרב, כל טוב.